במערות קידושים וטהורים, כזרור ענקי המזינים את כל הנשמות של ששת מיליוני היהודים חללי השואה שנהרגו, שנשחטו, שנשרפו ושנספו על קידוש השם באושוויץ, ברגן בלזן, מיידנק, טריבלינקה ובשאר המחנות ההשמדה. בעבור שכל הקהל מתפלל אלו נשמותיהם, לכן בעל הרחמים יסירם בסתר כנפיו לעולמים ויצרור בצרור החיים את נשמותיהם. אדוני הוא נחלתם, בגן עדן תהיה מנוחתם, ויעמדו לגורלם לקץ ימין, ונאמר